היי, והיום אני אראה לכם פפוגן, אבל מזויפים, כן? רגע. פפוגן שאתם רואים פה הם בעצם פפוגן מזויפים. אם אתם רואים פפוגן, אז יכול להיות שאתם קצת מזהים את הפפוגן הזה. זה עוד לא גילינו, אני חושבת. אם אתם מכירים את הפפוגן הזה, אז תאמרו לי. אבל הבעיה היא שגיליתי שהם באמת מזויפים. צפיתי כזה בסרטון איך להבדיל בין פפוגן מזויף לפפוגן אמיתי. טוב, אני אראה לכם. פפוגן אמיתי קטן יותר. אוי, רגע, נפל לי הפפוגן. והפפוגן הזה הוא ענקי. תראו איזה גודל. הוא כזה בינוני כזה. ופפוגן אמור להיות בגודל כזה, כאילו, כזה קטן. אני אראה לכם, נכון זה הפפוגן? פפוגן כזה, צריך להיות בגודל כזה, בדיוק כמו זה. בדיוק כמו זה. אז באמת גיליתי שהפפוגן הזה מזויף. רק הבעיה שלי 3 פפוגן, ופפוגן האדמה שלי נעמד. כמו שאתם רואים, אתם חושבים שזה מסוג אדמה, אבל בעצם זה מסוג אור. כמו זה קצת נמחק, אז בגלל זה לא מזהים. זה מסוג מים, אני חושבת. לא, איך נראה לי רוח. כן, זה רוח. יש לו פה פנס. זה לא הפפוגן המלא במלואו, הנה אתם רואים. אז זה מה שמשווה אותם למזויפים. זה, אין כזה פפוגן מרובע. אז הוא מזויף. יש רק גליל וזה. עיגול. בגלל זה גיליתי שהפפוגן הזה הוא מזויף לגמרי. ולפעמים, כמו שאמרו, לפעמים הם לא נפתחים. שזה קורה לי, אוקיי? אוי, תפתח כבר. סום התהפך. כן, אתם רואים, לוקח זמן כזה. אם אתם לא שומעים את הקליק, זה אומר שזה לא נפתח. אפילו שזה לא נפתח, זה לא נפתח. טוב. הפפוגן הזה, פפוגן של שון. מכירים מזה שון? מכירים? מכירים מזה שון? אני מחזיקה לו בה. אז יש לו פפוגן כזה. זה אומר ש... רגע. זה פפוגן בת. לא יודעת באיזה עונה, אבל היא התפתחה כבר, והיא כבר לא הפפוגן הזה. כן, היא גם משמשת לסרטון. וכאן נסגור את האור. תראו. טוב, אתם לא רואים את הפפוגנים? אם מי שרואה זה אומר שהוא רק רואה קצת את הפפוגן, לא את הצבעים שלהם. ופופ! מנורה יפה במלואה, ואתם רואים פה איך זה. אתם רואים כל כך טוב, אני רואה טוב מאוד. תראו את זה, אתם תראו ברור, הנה. שלה מאוד בהיר. בוא נדליק את האור בחזרה. זה פפוגן קרבות. זהו בצורת טנק. אוי, למה זה לא נפתח? אוי, יופי. וכך הוא מטוס כזה, כך הוא נראה. יש לי את הקלף שלה, רק איבדתי אותו.
עוד נעיר אתכם. מסתערת על ההערה. טוב, כפי שאתם רואים, הפפוגונים האלה באמת מזויפים. זה מזויף בסדרה וגם באמיתי, וזה לא מזויף בסדרה, הוא אמיתי, רק הוא לא כזה במלואו, מה שהופך אותו מזויף בצעצוע. פפוגונים מזויפים יכולים להיות לא בסדרה, אבל גם לא מזויפים בצעצוע, ולפעמים הם גם יכולים להיות מזויפים רק מזויפים במשחק, בגלל שבסדרה אולי יכולים להיות קיימים. פה ראיתם פפוגון בכלל? תראו, בג'וניור ערוץ 86 יש תוכנית פפוגון. תבואו בחמש, תבדקו שיש פפוגון, שם תוכניות נפלאות. מכירים קופיקו? אז גם שם יש קופיקו, אז ביי, ובפעם הבאה, אם אני אמצא את הקלפים, אז אני אעשה קרב איתם, אני חושבת. טוב, אז ביי, שבגלל שיש לי פיפי. טוב, גם ככה רציתי לסיים, ביי.